אני בהרצאה הזאת מדבר על הגבר הישראלי ועל הגבר הנורמטיבי. כשאני מדבר על הנורמה, אנחנו צריכים להבין שאני מדבר על רוב, על ההתנהגות של רוב הגברים בחברה הישראלית. וכמובן, אני מכליל, כמובן, אי אפשר לתאר תופעות ללא, אי אפשר להבין שום דבר חברתי בלי תהליכים של הכללה. אבל מי שמרגישה נפגעת מזה, תזכרו, אני חושב שיש, כשאני אתאר את הגברים הפצועים, ורוב הגברים בחברה הישראלית מבחינתי, זה לא אומר שהם גברים מיטיבים, ואני רואה אותם בפארק, ואני רואה אותם בגינה, ואני מזהה אותם בכל מקום את הגברים, שהאבהות שלהם פחות נפצעה, שהם יודעים לתפקד שם בתוך הזוגיות, אבל לצורך ההרצאה, כדי להבין את השפה שלי, אני קורא להם סטיות דקן. הרוב זה רוב שמגיע למרחב הזוגי והוא רוצה לשוב לעבודה. הרוב זה גברים שלא יודעים להתמודד עם קונפליקטים, לא יודעים לבטא את עצמם ברמה הרגשית, ועליהם אנחנו צריכים לדבר כי זה לא מולד. זה חברתי, למידתי, פוליטי. אנחנו מכשירים גברים מגיל 3, זה רק המבוא. אבל אנחנו מכשירים גברים כדי שאחר כך נראה להם את הכתבות. אנחנו שולחים אותם להתמודדויות, אני אדבר על ההתמודדויות שלהם, ואחר כך הם לא מטופלים, לא לטעות. כי בטח רובכם פה יודעים שהגבר מגיע לטיפול בחברה הישראלית, רוב הגברים מגיעים לטיפול בחברה הישראלית, בכוח החוק, ואני אראה את זה גם במצגת. אז מה שאני עוד יכול להגיד, אחד המנדט שלי לדבר, רק שאולי, מה המאמנות שלי כרגע כמרצה, זה לא כמה שיהיו אולי נושאים אמוציונליים, אני נשען על 18 שנות עבודה עם גברים. אני נשען על 14 שנים שהייתי יועץ ארגוני בבית ספר למנהיגות של צה"ל. אני נשען על בין שנתיים ושלוש שהייתי פעם בשבוע נוסע לבית ספר לשוטרים בשפרעם בתקופה של אירועי אוקטובר. מתי היו ה... הייתי נוסע כל שבוע לבית ספר לשוטרים בשפרעם להעביר סדנאות לנושא של זכויות אדם. גם זה בטח ישפיע על ההרצאה. אני נשען על עשרות שנים, לא עשרות, אבל אולי 12 שנה שאני מעביר סדנאות לעובדים סוציאליים בבית ספר המרכזי בדימול ובאוניברסיטת תל אביב, שיש שם תמיד סטודנטים ערבים וסטודנטים יהודים, ואנחנו יוצרים קבוצה שבאה לחקור האם אפשר בכלל לייצר איזשהו שיח שיכול להוביל לאיזשהו יחסים שנקרא להם המבוססים על אמון. אני נשען גם על 6 שנים שאני כבר מעורב בעשייה הטיפולית בשירות בתי הסוהר. אני מנחה את ראשי התחומים מכל הארץ להטמיע כלים בעבודה קבוצתית לעבוד אחרת עם אוכלוסיית גברים, אנחנו נדבר על השב"ס גם היום. אז מה שאני אומר עכשיו, כמה שזה אולי יישמע אמוציונלי לעיתים, זה נשען על 44 שנים שאני חי בכדור, חי במדינה הזאת, ואני בטח מדבר מכאב, וכי אני חושב שאנחנו היום נפגשים בתקופה דרמטית. בתקופה דרמטית של על פנינו, לאן אנחנו הולכים? כי בעוד כמה חודשים תהיה הכרעה מאוד מאוד דרמטית על גורל קיומה של מדינת ישראל, ואני לא מגזים פה. כי מה שהיה פה באוגוסט, במידה והציבור הישראלי לא יתעורר, אנחנו מוצאים את עצמנו, אם לא יש שינוי דרמטי והציבור הישראלי יתעורר, אנחנו קרובים למילים מאוד מאוד קשות על מה שהיה, על סכנה קיומית מדינת ישראל. אז אין לנו אויבים מבחוץ, הנה כנים. זאת אומרת, הם רק צריכים לשבת ולראות את ההידרדרות המוסרית של החברה הישראלית ולראות איך אנחנו שוקעים, ואנחנו נדבר על זה היום. ומה שקורה בתוך המדינה, קורה בתוך המשפחה. ננסה בשעה הזאת להחזיק את זה לא מפוצל. אנחנו מתחילים מהמשפט היפה של הבעל שם טוב, שהוא ממש מורה לטיפול מבחינתי. האם אתה רוצה לסייע למישהו לצאת מהבוץ, עליך להתלכלך מעט? כי אני חושב שכשאנחנו נדבר בחלק השני של ההרצאה על מה כן ולא רק, לא רק מה לא, האמפתיה או החמלה, אנחנו נגלה שהיא המפתח הבסיסי לעתידה של מדינת ישראל ולעתידם של גברים, המדע האמפתי. כשהרבה פעמים נשים כועסות, במהלך ה-12 שנה שאני מרצה בתחום, הרבה פעמים נשים כועסות עליי, על העמדה האמפתית כלפי מטופליי, גורמי העוול, התוקפים, האלימים. גם פה, אני מזמין את בטניכם, לא מותר לכם לשפוט אותי, מותר לכם גם אחר כך לדבר, ננסה לעשות איזשהו דיאלוג על הנושא, אבל אתם צריכים להבין שהאמפתיה והאהדה והאהבה שאני חש כלפי מטופליי, לרגע לא באה להצדיק התנהגות. זה הכוח האמפתי, הוא מאפשר לי להחזיק את החבל משתי קצותיו. אז אתם תראו, האהדה מאוד גדולה,
למאבק הקיומי של גברים לצאת מהכבלים של השלטון הפטריארכלי, מהכיבוש של הנשים, תראו, נקודת מבט עובדת. אני רואה, אם ניסים דיבר על טיפול פוליטי, היום גברים שנכנסים לקבוצה הזאת בשנים האחרונות, הם חלק מהקמפיין. הם רוצים שעיתונאית, לפני שלושה שבועות נכנסה עיתונאית מוואלה, כתבה במגזין על סוף שבוע, הם רוצים בזה, זה לא שני, הם רוצים להשמיע את כולם, כי פתאום יש הבנה, לפחות אצל אנשים שעוברים תהליך, שנכון, המהפכה הפמיניסטית חילצה את הקול הנשי, את הוויס, הרבה גברים מתלוננים על זה. אני שמח על זה. זה, כי זה מאפשר גם לנו, הכובשים, השולטים, הסוערים, להתחיל אולי לצאת מהאילמות שמאפיינת את המגדר הגברי. זה מתחיל לקרות. בגלל זה הקהל הזה הוא מאוד מאוד חשוב, ונשים שיבינו את שליחותם פה, באולם הזה, אחרי ההרצאה הזאת, אחרי היום הזה, נבין שזה לא מספיק כנקודת מבט הצופה. נדרשת פעולה אקטיבית שאינה אדישה. אז זה לגבי המשפט הראשון. המשפט השני, שואלים אותי בכלל? אני נשמע טוב? אם החברה נמצאת בסכנה, אין זה בשל תוקפנותם של בני האדם, אלא בשל הדחקת התוקפנות. אני אשמח שבהרצאה הזאת לרגע נרגיש, נהיה בקשר גם עם התוקפנות שלנו. גם אני כרגע כמרצה, יש מצב שאני אהיה תוקפני לחוויה סובייקטיבית שלכם. אז אני רוצה, אחת הבעיות שגבר נכנס, מגיע לרעיון קבלה לקבוצה, וחלקכם מכירים את זה ממש מקרוב, אני אף פעם לא פגשתי נרטיב נדיר מאוד, שקוראים לי שלומי, זה אני אגיד לכם מה אני לא פוגש. הוא בא לרם קבלה לקבוצה, קוראים לי שלומי, ואני באתי לפה כי אני ממש מודאג ממצבי. אני כל פעם שאני בא הביתה, אני פתאום שמתי לב שכל פעם שאני בא הביתה, הילדים שלי מפסיקים לנשום. אם הם שיחקו וצהלו, ברגע שאני נכנס, הם מפסיקים לשחק. ופתאום הקשבתי לבת הזוג שלי, פתאום ראיתי שהיא נדרכת, וגם הנשימה שלה נהיית קצרה ושטוחה, ואני ממש הבנתי שלמרות שנדרתי נדר לא להמשיך את האלימות של אבא שלי, אני לא מצליח לעמוד בזה. נכון, הוא היכה עם החלק של הברזל של החגורה, אבל פתאום שמתי לב שגם אני מכה, אולי לא עם הברזל, אבל אני כן מכה עם החלק הרך. אני חייב טיפול תמיר, כי אני הורס את המשפחה והורס את עצמי. מי שעוסק פה באלימות מכיר טקסט כזה? נדיר מאוד. מה שאנחנו בדרך כלל שומעים ברעיון קבלה לקבוצה, קוראים לי שלומי, ואני פה בגלל קצין המבחן, מי שצריכה להיות מטופלת פה זאת האישה, אם היא תדע איך לנהוג כלפיי, איך להאכיל אותי ואיך להזין אותי, אז אני לא הייתי פה. היא צריכה להיות, אני הקורבן. כשניסים ניסה לרמוז או להגיד על הגבול הדק בין קורבן לתוקפן, זה משהו שצריך לעשות הרצאה רק על זה, על התוקפנות שקיימת בקורבן, אבל זה לא יהיה הנושא המאפיין של היום. אז אנחנו נצא לדרך, ואנחנו ניכנס לאט לאט לתוך הסיפור, ואני בעצם אציג לכם, מי שתהיה ערנית, אני הולך להציג מודל אינטגרטיבי לעבודה עם הגבר. כי אני לא הולך לדבר רק על מה אסור, אני לא אדבר רק על מעגל האלימות, אני הולך לדבר על מעגל חלופי שפיתחתי, לקח לי לפתח אותו המון המון שנים, ואני הולך, כיום קבוצת גברים לומדת מה לא לעשות, אבל יש המון המון השקעה, כולל מודלים תיאורטיים שמאוד עוזרים לגברים לעבוד על החלק החושב.